לשכת ההוצאה לפועל ביטלה באחרונה את רישיון הנהיגה של הלל קניגסברג מתל אביב במטרה ללחוץ עליו להחזיר את חובותיו הגדולים, אלא שקניגסברג נהג מסעית במקצועו, אינו יכול לשלם את חובותיו ללא פרנסתו. בצעד נואש פתח קניגסברג בשביתת רעב. אייל רבי ספרן מביא את הסיפור. כולם אומרים לך דבר אחד, אדוני, בלי עורך דין בהוצאה לפועל יאכלו אותך חי. זה היום השלישי שהלל קניגסברג שובט רעב ליד משרדי ההוצאה לפועל בתל אביב. ובעוד 22 שנה הפחד העיקרי שלי זה למות לבד כמו כלב. קניגסברג, נהג מסעית, גרוש ואב לשני ילדים, חייב לנושים שונים כ-300,000 שקלים. הרוב כספי מזונות שלא שילם ותפכו לחוב ענקי. ההוצאה לפועל נועדה גם לאפשר לאותם אנשים, לאותה זוכה במזונות, שיהיה לה כלים יעילים לגבות את החובות, כי אחרת היא והילדים שלה יהפכו לנטל על החברה. גם אם יש לך חוב של 300 שקל, ברגע שאין לך כסף לשלם אותו, אין לך כסף לשלם אותו. כדי לאלץ אותו לשלם את חובותיו, השתמשה ההוצאה לפועל בכלים שנותן לה החוק, ומנעה ממנו בין היתר לחדש את רישיון הנהיגה שלו. איך אני יכול להאמין להם שאני רואה שיש סעיף שאוסר להם לשלול לי את רישיון הנהיגה מפורשות? יש כמובן מקרים קיצוניים של רשמים שנותנים החלטות קיצוניות. נתקלתי באישה כזאת שביקשה את העזרה שלי. לצערי, אני בדיוק נסעתי לילד באותה תקופה. אחרי שחזרתי מילד, התברר שהיא בכלל התאבדה. חייב צריך לקחת אחריות ולהגיע לשכות ההוצאה לפועל, להגיש את הבקשות ולפעול על פי החלטות הרשמים, וזה לא נעשה במקרה הזה. למעניקי השירות מטעם המדינה נמאס לספוג את האשמות על אטימות ורשעות. שלילת הרישיון שלך והמניעה שלך מלהתפרנס, זאת פשוט שחיתות. חובות צריך לשלם, זה חלק משלטון החוק. אנשים לא אוהבים לשלם חובות, חלקם גם לא יכולים לשלם חובות. ייתכן שמה שקניגסברג נזקק לו, הוא בעיקר שמישהו במערכת יהיה סבלני וקשוב לו. אני לא צריך שאנשים יביאו לי בקבוק מים, אני לא צריך להטריח אותו ואותו שהם יעשו שמיניות באוויר בשביל לעזור לי כשאני מסוגל לעבוד.